סגן השר אבי מעוז יושב ראש מפלגת נועם שלום שלום וברכה אז קודם כל התייחסות שלך להחלטה הצהרתית של ממשלת ישראל נגד תכתיבים בינלאומיים כמובן בעיקר נגד הנושא של מדינה פלסטינית אתה כמובן מתנגד למדינה פלסטינית אבל ברור לך שהלחצים יימשכו אכן כך קודם כל אני מברך את הממשלה על ההחלטה ההצהרתית אני מברך את ראש הממשלה וגם את השר בני גנץ יושב ראש המחנה הממלכתי על ההצהרה הזאת ועל ההחלטה של הממשלה פה אחד. אני חושב שהלחצים הם רק ילכו ויתגברו ואני חושב שטוב עשתה הממשלה שהביאה את ההחלטה ההצהרתית הזאת היום כדי להגיד את עמדת ממשלת ישראל כבר היום. ברור שאנחנו נגד מדינה פלסטינאית. מדינה פלסטינית בהקשר של המלחמה, מלחמת שמחת תורה זה מתן פרס לטרור וזה עידוד הטרור זה לא הקמת מדינה שתביא שלום, אלא זה עידוד הטרור והבאת עלינו עוד פיגועים כאלה חלילה. ולכן אני חושב טוב עשה ראש הממשלה שהביא את ההחלטה הזאת לאישור הממשלה, וטוב עשתה הממשלה שאישרה את ההחלטה אבל הזאת. אבל מה אתה עונה למי שאומר, בסדר הבנו מה אתם נגד זה ונגד תכתיבים ונגד מדינה פלסטינית, אבל מה בעד? מה יהיה פה ביום שאחרי? קודם כל אנחנו צריכים נחסל את החמאס ואנחנו בעיצומה של המלחמה הקשה הזאת ואנחנו מתקדמים לקראת היעד הזה חיסול החמאס חיסול התשתיות הצבאיות שלו וחיסול התשתיות השלטוניות שלו את זה אנחנו צריכים לחסל בד בבד עם החיסול יגיע שחרור החטופים דבר שני אנחנו צריכים לחסל את האיום מצפון אנחנו צריכים לעשות הכל קודם כל להחזיר את תושבי הצפון, להחזיר את תושבי הדרום שפונו מבתיהם ואת זה אנחנו צריכים להשלים. לאחר מכן מי שרוצה איתנו שלום, בבקשה יתיישב למשא ומתן ללא תנאים מוקדמים ואנחנו נדון איתו על כל פרטי השלום במזרח התיכון. אגב, תכתיבים בינלאומיים, אנחנו ראינו שלא רק ארצות הברית פועלת בצורה של סנקציות נגד מתיישבים. אתה רואה לזה פתרון? תראה יוני אני בשבוע שעבר ביקרתי אצל משה שרביט אחיו של הראל שרביט השם ייקום דמו משה והראל הקימו חווה בבקעת הירדן ליד המושב חמרה ומטרתה אחת לשמר את השליטה הישראלית בשטחי C על כשבעת אלפים דונם בפתחת עמק תרצה ואני חיזקתי אותם ועליהם על החווה הזאת שהקים ביחד עם מרחב הראל השם ייקום דמו הטילה ממשלת בריטניה עיצומים תשמע סנקציות תשמע זה הזוי אנחנו לא חוזרים לימי המנדט הבריטי אני חושב שממשלת ישראל צריכה להוציא עוד הצהרה באופן גלוי שהיא דוחה את כל הסנקציות על מתיישבים ועל ההתיישבות בכלל בוא נדבר קצת על השיח כי אתה יודע, אחרי השבעה באוקטובר, גם כאן באולפן אנחנו מדברים הרבה על האחדות וצריך משהו אחר וזה לא יהיה כמו מה שהיה פעם אבל הנה, עכשיו אנחנו שומעים מושג חדש, בן כספית כותב את זה בטורו ואנחנו רואים שהמושג הזה מקבל המון הד ברשתות החברתיות טבח נתניהו. אתה, אני מאוד מזועזע מאוד מאוד מזועזע ואני חושב שזה, כאן צריך לשים את הגבול מה ש מגדירים ברשות בין כספית מגדיר את מה שקרה באחריות חמאס בביצוע על ידי חמאס בביצוע על ידי עזתים טבח נורא שקרה בעוטף ביישובי העוטף להגדיר את זה כטבח נתניהו זה חציית כל גבול אני חושב שהיועצת המשפטית לממשלה צריכה להתערב בעניין אני חושב וקורא לראש האופוזיציה חבר כנסת יאיר לפיד לקום ולגנות העניין הזה בכל תוקף. כל עוד הוא לא יגנה את העניין הזה יאיר לפיד אין לו מה לבוא לכל מקום שבו הוא נושא ונושא את דגל הסובלנות, דגל האחדות, דגל השלום, לשווא הוא נושא את זה. כל עוד לא יגנה את טבח נתניהו את האמירה המקוממת הזאת טבח נתניהו. לא טבח נתניהו טבח שהחמאס ביצע בתושבי הדרום ולכן אני חושב, אני קורא לכולנו, כל אנשי הציבור, כל נבחרי העם, אני קורא לכולנו בואו נחזור לשיח מכבד, בואו נחזור לשיח שהוא לא מפלג, לא משסה, וראה זה פלא יוני, ככל שהמלחמה מתקדמת ואנחנו נמצאים בהישג יד אל הניצחון המוחלט על חמאס ומיטוט חמאס מתרבות ההשמצות מתרבות, מתרבים הכינויי גנאי כלפי נתניהו וכלפי ממשלת הימין ולכן אני חושב שזה הזמן על האמירה המקוממת הזאת טבח נתניהו זה הזמן גם של היועצת המשפטית לממשלה וגם של ראש האופוזיציה לקרוא לשים לזה סוף. אז מצד אחד יש לנו את האמירות הקשות והנחרצות כמו שדיברנו עכשיו אבל במקביל יש את הקריאה גם של אנשים מתוך הציבור הימני, הדתי, הציוני, שצריך אמון מחדש. אנשים אומרים, אני אצביע, אני אצביע סמוטריץ', אני אצביע נתניהו, אבל הגיע הזמן לצאת לבחירות, או לפחות לקבוע זמן לבחירות. תקשיב, יש זמן קבוע לבחירות. הזמן הקבוע הזה הוא פחות משלוש שנים מהיום. ואני חושב שכל עוד אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה, כל עוד תושבי הצפון ותושבי הדרום לא חזרו לבתיהם. יש כיום כמאה אלף איש אנשים עקורים מבתיהם כל עוד הם לא שבו לבתיהם אי אפשר לדבר על בחירות גם אנחנו נמצאים לפני הבחירות המקומיות בעוד שבוע וחצי הבחירות המקומיות אני אמרתי שאני קורא לדחות את הבחירות עד אחרי המלחמה עד אחרי היום שבו ישובו כל תושבי הצפון וכל תושבי הדרום לבתיהם בסדר זה בעוד שבוע וחצי לא הצלחתי לדחות את הבחירות אנחנו נקיים את הבחירות האלה אבל אני חושב שכל דיבור או כל מעשה שהוא לקראת בחירות לקראת הקדמת הבחירות זה להכניס עוד מחלוקות זה עוד פילוג ואנחנו צריכים להיות מאוחדים כרגע בדרך לניצחון המוחלט על חמאס להזזת החיזבאללה אל מעבר לליטני צפונה אל מעבר לליטני ולהחזרת החטופים שלנו. מבחינת הבחירות המקומיות, מה זה אומר מבחינתך כיושב כי ראש המפלגה להתעסק בדבר הזה במקביל לעבודה באמת הארצית? תשמע, זה קשה, אין לנו ברירה, אנחנו פעם ראשונה מתמודדים בבחירות המקומיות ואנחנו מתמודדים בעיקר בירושלים ואנחנו מתמודדים בה כסיעה עצמאית, נועם בירושלים ואני מתמודד עם הדבר הזה ואני מתעסק עם הדבר הזה ואני אומר לך שזה מאוד קשה אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה עדיין יש לנו נופלים עדיין החטופים לא שבו עדיין לא מוטטנו, מוטטנו את, החמץ, את החמאס ולכן אנחנו חייבים לדחות היינו חייבים לדחות את הבחירות מכיוון שהבחירות מתקיימות במועדם בעוד שבוע וחצי יום שלישי הבא אנחנו נתמודד בבחירות ואני מקבל את הוצאות טובות אתה מציין את הנושא של החטופים ובאמת זה נושא שגם היה בהתחלה מאחד כי הצרה היא בלתי ניפסת ועכשיו כשמדברים על נושאים פרקטיים זה נהפך לפולמוס מאוד גדול איפה אתה עומד בעניין הזה? תשמע אני כואב הלב כשאתה מדבר על החטופים ברור שליבנו עם החטופים אנחנו מתפעלים בכל תפילה מאז שמחת תורה אנחנו מתפעלים להציל את החטופים להשיב את החטופים אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשבייה אנחנו מתפעלים על זה שלוש פעמים ביום ליבנו עם משפחות החטופים וליבנו עם החטופים עצמם זה גיהינום הם עוברים שם הגיהינום אבל אני, לי ברור הדבר רק ניצחון על החמאס רק הכרעת החמאס רק השמדת החמאס תוכל להביא את החטופים אלינו הביתה כי זה הדבר היחידי שלוחץ אותם אם הם לא יהיו לחוצים לא נקבל את החטופים הם יסחרו בחטופים ואנחנו בסופו של דבר לא נקבל אותם ולכן הוויכוח כרגע הוא לא האם החטופים ודאי החטופים כולנו עם החטופים כולנו רוצים את החטופים בחזרה הביתה איך עושים את זה? רק המשך ההכרעה המשך הלחץ הצבאי על חמאס יביא את החטופים במהרה אלינו הביתה. סגן השר אבי מעוז יושב ראש מפלגת נועם תודה רבה תודה רבה לכם